אם אדם יש לו פחמים לחם, אבל פחם פחם, לגמרי פחם, מותר לו לקחת את זה, הוא נתקע באיזשהו מקום, הוא רואה פחם של לחם שרוף מכל הצדדים, האם מותר לו לשים את זה במנגל בפסח ולעשות זה? למה? זה לא מסתם בבואר. פחם, פחם, פחם. מההתחלה עד הסוף פחם. שרוף לחלוטין. אולי לפני נשאר שם משהו הרע... ואני לא רואה אם זה יכול להיות דבר כזה. אם, לא, טעות כתיב. אם מדובר בפחם של ערב פסח לפני השעה השישית, אם עשית את המנגל הזה בערב פסח לפני השעה השישית, אני, הסיפור הוא רק כדי שנשאר ערים. מתי משתמשים במנגל בערב פסח לפני השעה השישית? שלומי, תזכיר להם. הוא נרדם. אה? מנגל לפני השעה... מתי משתמשים בפחם בערב פסח לפני השעה השישית? אחרי השעה השישית. עושה פגרון של הזרוע. יש עניין לעשות אותו דווקא ב... כמו שצלו בבית המקדש, לא על הגז, יש עניין לעשות אותו על הפחמים. אז אם אתה הלכת לעשות את הבשר הזה לפני השעה השישית, אז אם שרפת את החמץ הזה לפני השעה השישית, זה חמץ שאדם הלך לעשות שריפת חמץ לפני זמן האיסור, אז יהיה מותר להשתמש בפחם הזה בתוך הפסח. כן? זה נעשה פחם לפני הפסח, זה בטל לגמרי. אבל אם זה פחם כזה, למשל מצאתי חמץ בתוך הפסח, ועשית, שרפתי את החמץ הזה עד שהוא הפך להיות פחם בתוך הפסח, אז זה אין, אסור לי להנאה. זהו, מכיוון שחמץ אסור בהנאה אפילו כאשר הוא פחם. אף על פי שנפסק שכל הנשרפים הם כבר יצאו מגדרם, אומר הרוש, חוץ מחמץ. חוץ מחמץ בפסח. אז זה תלוי מתי השריפה של הלחם הזה הייתה, אם אתה יודע. אז זה פותר לך את הבעיה. טוב, זה באמת שאלה דרוש וקבל שכר. עוד שאלה של דרוש וקבל שכר, אבל אנחנו לומדים ממנה הלכה, הלכה חשובה. עשיתי על האש בפסח. אחר כך נודע לי שהילדים אספו פחמים ממה שאנשים שרפו חמץ, וחלק מזה היה מפוחם בחוץ, וחלק מזה היה חמץ בפנים. מעורבב הכוונה? מעורבב. יש פחמים לגמרי, לחם שנשרף לגמרי. מתי הוא נשרף? לפני שעה השישית. אבל יש מהם לחם שנשרף לגמרי, ויש לחם שבפנים הוא היה לחם. ועשיתי על האש, ויש לי כבר את הבשר, מה הדין שלו עכשיו? עוד פעם השאלה. האדם עשה על האש, השתמש בפחמים שמצא. הפחמים היו לפני השעה השישית. חלקם היו פחמים לחם לחלוטין, זאת אומרת לחם שנשרף ופחם לחלוטין, חלקם היו פחמים, שמה קרה להם? שנשרפו חלקית, ונודע לו רק אחרי שהוא גמר לעשות על האש, מותר לו לאכול את הבשר הזה או אסור? רק רגע, אני רוצה ש... מכיוון שהשאלה כבר מסובכת, אז אם אנחנו ניתן זמן לענות תשובות, אז אנחנו לא נצא מזה בפרט, שזה גם לא כל כך מעשי. אז אני אענה את התשובה ואני אשתף אתכם בשאלה שהיא יותר, יותר, יותר נוגעת למעשה. התשובה היא שבפחם כזה יש שתי דעות בהלכה. הסיפור הוא זה וזה גורם. יש פה פחם, פחם, לפני השעה השישית, ויש פה לחם, ושניהם ביחד עשו. מחלוקת בשולחן ערוך, האם זה וזה גורם בפסח הוא מותר או אסור. להלכה אנחנו מחמירים. חוץ משעת הדחק שאין לו מה לאכול או בהפסד מרובה. שני הדברים האלה, אם יש או את זה או את זה, יהיה מותר לו לאכול את הבשר הזה בתוך פסח עצמו. אנחנו נקל שזה וזה גורם מועיל גם בתוך פסח. אתה רוצה להגיד שזה כמו שכר לפני זה? שעת הדחק או הפסד מרובה. כשיש אחד משני אלה, יהיה מותר. תנאי שהוא לא מודע. מדובר שהוא עשה, כן, קרה, כן. אף אחד לא ילך לעשות דבר כזה לכתחילה, כשיש פה שתי דעות בהלכה, כן. טוב. אבל אם הוא עשה את
טוב, אני עובר לשאלה הבאה, שהיא גם כן מעניינת. מה קורה אם לבן אדם יש עופות שהן הפכו להיות דרוסות? מה זה עוף שנעשה דרוס? שנמיה, אותן, נעצו את הציפורניים שלהם בהם. העוף הזה חי, והביצים שלו אסורות, והבשר שלו אסור, ובקיצור, אפשר להמית את העוף הזה ולמכור את הבשר שלו לגויים. כמה זמן נותנת לי ההלכה עד שאני צריך להעיף את העופות האלה מהבית שלי? היא נותנת לי בערך 21 יום. אה? למה 21 יום? כדי שתספיק להוציא את זה מהבית ולמכור את זה, ולא תטעה ותשחט ותאכל. עד 21 יום בערך, יש בהלכה אפילו יותר, חודש, יש מתירים אפילו עד חודשיים, אבל בגדול זה עד חודשיים גג. צריך להוציא את זה מהבית. אני שואל אתכם, אני חייב להוציא את זה מהבית? התשובה היא כן, כדי שלא תטעה ותאכל את זה. כשמוציאים את זה הבית, עושים ברכה? ברכה. אני שואל אתכם, אתם חושבים שעושים ברכה במקרה כזה? לא. אז למה כשמוציאים את החמץ מהבית עושים ברכה? והעוף הזה גם שלי. וההלכה דורשת ממני, לא נכון, אדרבה, חמץ עושה אותה התורה שהוא לא שלי. למה על העופות האלה אני צריך לברך, לא צריך לברך, ועל החמץ אני צריך לברך? ועוד שאלה, למה אחרי שבדקתי את הבית וגיליתי חמץ בליל 14, אני צריך להעיף אותו מהבית, ואני צריך לשרוף אותו מיד למחרת, ואילו לגבי העופות האלה נתנו לי חודשיים? שאלה למה היא עשה זמן איסור? תתני לי עד הלילה. מה זאת אומרת? אה, זה גרושים, זה הפסד. אין חשש. אדמור הזקן שואל את השאלות האלה, את שתי השאלות האלה שאני אמרתי הוא שואל. יש עוד עופות ולא יודע, זה... עופות צריך לעשות תהליך, יש עוד עופות. אדמור הזקן שואל את השאלה הזאת היא, קודם כל, איפה זה כתוב הנושא הזה של עופות דרוסים? זה יורד דעה סימן נ"ז. איפה אדמור הזקן שואל את זה? שאלה אחת הוא שואל בסימן תף למד א' בסעיף ד', והשאלה השנייה הוא שואל בסימן תף נ"ז, סעיף א'. זה חצי שורה, בשורה שורן ערור, אבל הוא שואל את השאלה הזאת. למה מברכים על ביור חמץ ולא מברכים על עופות דרוסים שמוציאים מהבית? כי הביאור חמץ יש לו מצווה נוספת, לא רק מצווה לא רק מצווה שאתה לא תבוא לאכול, אלא מצווה תשביטו. ואנחנו מברכים על המצווה להשביט. על המצווה תעשה. אז זה ברכה. את העופות אני לא מצווה. את העופות אני לא? והתשובה, למה בעופות נתנו לי יותר זמן ובחמץ אמרו לי מיד תשרוף, זה אתם עניתם את התשובה שמביא אדמור הזקן. כי הלחם, אנחנו רגילים בו. בשר זה פחות מאשר לחם, אז על בשר חוששים פחות שאתה תטעה ותבוא לאכול. מה למדנו מזה לעצמנו? עד כמה צריך להיזהר בכל הנושא הזה של חמץ, משום שההנאה שלך היא נורא נורא קרובה. הרב, יש גם בחמץ את העניין של תאווה, ובחמץ יש את העניין של תאווה. אוקיי, אנחנו נעבור לשאלה שהיא נוגעת יותר. אישה התקשרה שנה שעברה ושואלת, עשיתי דגים עם, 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 עם רוטב דגים, עם ציר, ודגים חריפים היא עשתה, ואחרי שהיא גמרה לעשות אותם לפסח, היא ראתה שזה היה בקערה של כל השנה. מה הדין של הדגים האלה? מה הדין של האישה הזאת? קודם הפסח היא קערה נקייה חמצית של כל השנה. מתי היא עשתה את זה? עשתה את זה בתוך הפסח. חריף, זה מוציא את הטעם החמצי גם? זה שאלה לא רק שהיא יכולה להיות, אלא שאלה שקרתה. היא פשוט טעתה, קערה של חמץ, עשתה דגים חריפים בפנים. מצד אחד זה בטל בשישי, אין בטל בשישי, אין בטל בשישי, אין בטל בשישי, ומצד שני, מצד שני, כמו שאמרת, אם אין לה משהו אחר לאכול, וזה האוכל היחידי, כלומר שזה האילוץ היחידי, תזכרת את זה מכל, אולי. אדמור הזקן פוסק
במקרה כזה כלל ביורה דעה, כלים יפליטו החוצה אפילו בדבר חריף רק אחרי 24 שעות, ולא כמו פוסקים אחרים שכותבים אחרי 18 דקות. הדבר רך יכול להבליע בתוכו בדבר חריף מיד, אבל כלי שהוא קשה, הוא לא יפליט את מה שיש בתוכו, אפילו בחריף, עד שלא יהיה 24 שעות. לכן השאלה שאני שאלתי את אותה אישה... עוד פעם. דגים חריפים, עשתה אותם בתוך קערה חמץ. אז השאלה שאנחנו צריכים לשאול אותה... סיר חמץ כאילו? סיר חמץ או קערה חמץ, זה לא משנה. לא יש, אבל זה מים על אש. לא באש, עשתה חריף בפנים. השאלה היא האם זה היה שם 24 שעות. אם היה שם 24 שעות, הדגים האלה כבר אסורים. אם לא היה שם 24 שעות, אז הכל קשה. קשה לך תחילה. אפשר לאכול לך תחילה. זה נוגע גם לסכין שאתה חוטר, מוכן להביא בשרים, בצל... זה רק בכל האיסורים רק שבסכין זה דוחק דסכינה, הוא חמור יותר, הדוחק. פה זה רק שעה בתוך קערה, חריף. בלי בישול. בלי בישול. קערה, קערה, לא סיר, קערה. אם בשלב היה דין? בשלב הסיר השיר. אז אם זה היה לפני פסח, אין שום בעיה. אם באמת זו שאלה שמי ש... איך אומרים, יהודי ש... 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 שאלות של הדור הזה, כמו שאומרים. סיר שבישלו בו בתוך הפסח, והוא כבר נתן טעם לפגם, ובישלו בו אוכל לפסח בסיר חמץ, מחלוקת מרן רמו. הרמו אוסר אותו, המרן מתיר אותו. זאת אומרת שאם הגיע אליכם בן אדם לא דתי בליל הסדר והוא אומר שהוא בעל תשובה והוא בא לבית של חמתו, חמתו בערה בו, והוא נכנס למטבח והיא אומרת לו הכל לפסח, הכל לפסח, הוא רק שואל אותה האם הסיר הזה לפסח, היא אומרת לו לא, הסיר הזה לא לפסח, הסיר הזה של כל השנה, אני רק קניתי מוצרים לפסח, והוא שואל אותך עכשיו האם מותר לו לאכול, והיא עשתה את זה בתוך פסח, לדעת מרן מותר. עכשיו, במקרים דחוקים אנחנו יכולים לפסוק לאדם שלא שומר מצוות עדיין ב-100%, כמו הדעה השנייה. זאת אומרת, אפילו אם הוא אשכנזי, אני אפסוק לו כמו הדעה השנייה, בשעת הדוחק. אם הוא ספרדי לכתחילה? לכתחילה מותר לו. לא שמותר לו לכתחילה לעשות את זה, אבל מותר לו לכתחילה לאכול את זה, אחרי שזה נעשה. מה שעשיר נקי ולא בושל ב-24 שעות אחרונות. סתם כלים לא בושל בהם ב-24 שעות אחרונות. גם הלכה. אבל אם זה היה לפני פסח, הוא בא לליל הסדר. מתי בישלו את האוכל של ליל הסדר? לפני הלילה. אז כיוון שזה לפני הלילה, גם הרמו מתיר את זה. וזה חשוב לדעת, דיעבדים כאלה חשובים לדעת, במקרים מסוימים, זה מאוד מאוד משמעותי. גם... אם זה היה לפני הפסח. לפני הפסח זה יהיה מותר לו. כן. אלא מה? שהרמו מסיים בסוף והמחמיר יחמיר לעצמו. בסדר, אבל זה לא הוראה לאדם שנמצא בשעת הדחק. אבל הרב, אתה הזכרת פעם, בשנה קודמת, שאם עמך כדין משהו אפסי נכנס לתוך סיר לבישול של פסח, ואתה לא יודע אם יש באבק הזה למעלה חמץ, זה אסור אין לך. אני לא מדבר על בטל בשישים, בטל בשישים זה היה רק מה שאתה אמרת. לא, לא. אני לא הזכרתי בכלל את המושג בטל בשישים, כן. אבל הבישול נעשה לפני פסח. אז בכל מקרה זה מנגד את זה. זה סותר, אחד את השני. אחד אתה אומר, מותר גם מבחינת הרמו וגם מבחינת מרמו. מצד שני, ברגע שנכנס אפס, כלום זה פוסל אותו מלכתחילה. השאלה לא מתחילה, מוטי. היא לא מתחילה בכלל. מכיוון שזה יקרה במטבח שלך, אני אגיד לך, אסור. מכיוון שהמחמיר יחמיר לעצמו. יש פה עניין של החמרה גם כן, אחרי זה. הסיפור, תקשיבו, הסיפור היה על בן אדם, שהוא בקושי חזר בתשובה, והוא כבר הלך לבית של חמתו, והוא כבר נמצא שם ערב חג, והוא הולך לריב עם אשתו שהיא לא דתייה, על זה. זה סיפור.
זה סיפור, אני משתמש בכללים ההלכתיים, היבשים. אני לא, מה שדיברתי אז, דיברתי על המטבחים שלנו, אנחנו מדברים כעת על מצב חירום, מצב לא רגיל. אסיר, סתם כלים לא בני יומם. צריך להיות לא בני יומם. אני שואל שאלה. האם קרה לכם שאכלתם על השולחן שלכם חמץ חם במשך השנה בלי מפה? יכול להיות שכן. או אולי כן. האם קרה שנפל לכם איזשהו שעועית על השולחן, או תפוח אדמה, או פשטידה, על השולחן, שולחן עץ, פורמייקה, נפל במשך השנה, נפל על השולחן משהו חם, גוש, יכול לקרות, נכון? האם אתם הכשרתם את השולחן, האם אתם הולכים להכשיר את השולחן שלכם עם מים רותחים ומגהץ חם? לא. נמצא שהשולחן שלכם בלוע עם חמץ. ואתם מכסים אותו עם מפה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה כזאת. איך אתם יכולים לאכול על שולחן שהוא בלוע מחמץ? איך יכול להיות? אתם אוכלים. לא, אין בעיה שיעבור חמץ. אבל השולחן הזה במהותו הוא בלוע חמץ. איך אתם משתמשים בו? איך אתם משתמשים בשולחן הזה בחג הפסח? לא רואים את החמץ. אז זה שאתם לא רואים אותו, זה מתיר להשתמש בו? ביטלנו אותו, הרב. הטבלתם אותו בהגעלה? ביטלנו אותו. כל החמץ הבלום, בטלו מוטל כאף עוד ערה. אז אתה משתמש בחמץ בטל. זאת אומרת, אתה מלכתחילה בונה את השימוש שלך בפסח על זה שאתה תשתמש בשולחן חמצי ואתה תבטל את החמץ וככה זה יעבוד. זה משהו מאוד מיוחד, ההנהגה הזאת. איך אתה יכול להשתמש בחמץ זה? בחמץ בטל? אלא מה תגידו לי? שאנחנו במכירת חמץ, למדנו כבר בשיעורים קודמים, שכל חמץ שאני לא יודע איפה הוא, כמה וזה, הוא נמכר במכירת חמץ. טוב, אז השולחן שלכם מחור. אז אתם לא יכולים להזיז אותו קדימה אחורה כל החג. השולחן מחור. טוב, אז תקנו שולחנות חדשים בפסח. לא, סתם, אני מעלה את זה רק בשביל ההבנה של העניין. חמץ בלוע, כותב אדמו"ר הזקן, לא צריכים לבטל אותו, ולא צריך למכור אותו, ולא צריך כלום. יש חסירים, לא צריך למכור אותם. אם יש עליהם חמץ בחוץ, הם צריכים מכירה, צריכים ביטול. מה שבלוע בתוך הכלים לא צריך את כל זה. לא צריך כל כלים פסח. למה? איפה האדמו"ר הזקן כותב את זה? בשטר מכירת חמץ שלו, הוא כותב ככה, בזה הלשון. לא אומר חמץ, אבל... תקשיב, שטר מכירת חמץ של האדמו"ר הזקן, הוא כותב ככה, כלים מחומצים שיש עליהם חמץ בעין, נכללו גם כן במכירה זו. למה הוא מדגיש כלים חמצים שיש עליהם חמץ בעין? מכיוון שאלה שלא, לא. לכן כל אלה שהולכים, מכניסים את כל הכלים לאיזה מחסן, ומוכרים את המחסן, יכולים להישאר הכלים במקום שלהם, ולא צריך אפילו למכור אותם. כלום. אם לבן אדם יש כלים עם חמץ עליהם, אז הוא נכנס לשאלה, ואז הוא צריך להניח איזה מחבת, שיפסרים וכאלה שהוא לא יכול לנקות אותם לגמרי, אז הוא מוכר אותם, ואז נכנסת לשאלה, האם אתה צריך להטביל אחרי פסח או לא, שגם זה מחדש הרבי שלא צריך להטביל. להטביל שוב, כי זה אפילו זה של הגוי היה בפסח. ואת לא צריך לנקות את זה לך בבית ולשים על כולם, ולא בכוונה אתה שם על המצח של מישהו שהולך בבית, אתה לא שם לב, ברוב שאתה שם צאת לך על כל הארונות, על כל הסירים, על כל הפסמים, על כל המשלמה. כן, אם צריך חמץ בלוע, לכן השולחן לא צריך כלום. אז לנה שאנחנו מכסים אותו, זה רק בגלל שאנחנו לא רוצים שיגיע אלינו משהו בלוע מבפנים. אבל בלי קשר, זה לא דבר שצריך לכלום לעשות איתו, כן. זאת אומרת ששיש, משתמשים בו חם כל השולחן. נכון. לא צריכים מגעת. נכון. מספיק, מכסים ונגמר הסיפור. נכון, כן. זה מה שעושים כולם על השולחן, רק על השי שמוציאים לו את הנשמה. מה ההבדל?
כולם עושים את זה לשולחן. איפה המגן?